לגו די קומו, אגם קומו. סיפור אהבה קצר. צורתו של אגם קומו מזכירה אות וואי הפוכה. יופיו של אגם מעורר נוסטלגיה לדברים שלא התרחשו מעולם. מעבורת בוקר ראשונה מן העיר קומו, החולקת עם האגם את שמו אל העיירה הציורית בלאג'יו, אשר בה שני הפלגים של וואי נפגשים והופכים לאחד, עמדה להפליק. בזמן שנשמעה צפירה, עדיין ניסיתי לזרז את הקופאית למסור לזוג כרטיסים אנדטה אריטורנו. ראיתי את זוגתי על הגשרון המוליך למעבורת, עושה לי סימנים שאסדרז. מיארתי, ועלינו למעבורת ממש ברגע שיצא לדרך. ישבנו על הסיפון העליון והתחלנו לפטפט. מפני השעה המוקדמת, לא היו אנשים רבים על הסיפון, רוח בוקר ליטפה את פנינו, האוויר היה עדיין קריר, אך השמש כבר החלה בניסיונותיה להציץ אל האגם היפה. מולנו ישב זוג סקינים ושתק. המראה שלהם חשף כי הם שותקים באיטלקית. אל תתפלו, אך לעתים ניתן לדעת גם את השפה בה אנשים שותקים. היה גם ברור כי איש ואשתו הם. כאשר התקרבנו לצ'רנוביו, נזכרנו איך לפני שנים רבות ביקרנו במלון וילה דה אסטה והתפעלנו מיופיו הרב, ואיך לפני שנים מעטות צעדנו לאור נרות במסעדה גאטו נרו. אמרתי לרעייתי כי זיכרונות הם גן עדן יחיד שממנו איש לא יוכל לגרש אותנו. היא אהבה את מה שאמרתי, ואני ניסיתי להיזכר איכן קראתי משפט זה. לא נזכרתי. זוג האיטלקים המשיך לשתוק, אך האישה התרחקה קלות מבעלה. היה נדמה כי היא כועסת. ואכן, כעבור דקות אחדות, היא קמה ממקומה, נתנה בו מבט זעוף, ועברה לשבת לבד בצידה השני של המעבורת. הגבר הזקן הוסיף לשבת על הספסל מולנו, אך פניו נפלו. חשבתי לעצמי, לאיזו דרגה של אינטימיות יכול להגיע זוג במרוצת השנים? הם הצליחו לריב מבלי לומר מילה. כעבור זמן לא רב, הגענו לבלאג'יו. נשארנו לשבת כאשר כולם קמו לרדת לחוף. אנחנו באיטליה, הארץ שבה החיפזון נחשב לחטא. מה עוד שכבר חטאתי בכך לפני כשעה. האיש התקדם לאיתו לעבר הגשרון, ובטרם עלה עליו, התקרבה אליו אשתו ושמה את ידו בידה. חשבתי לעצמי, לאיזו דרגה של אינטימיות יכול להגיע זוג במרוצת השנים? הם הצליחו להשלים זה עם זה מבלי להחליף מילה. כאשר ירדנו מן המעבורת ועברנו לידם, זכינו לראות שני אנשים מחייכים ולשמוע את ברכת בונג'ורנו. שני הפלגים של אגם קומו נפגשים בעיירה הציורית בלאג'יו והופכים לאחד.